שהיא מחברת ואני אספר תוך כדי. הייתי אתמול בראיון עבודה. ואני צריכה לתת תשובה אם אני בעצם מעוניינת או לא. נכון להרגע, עוד לא נתתי תשובה, נכון להרגע אחרי מחשבה, בהתחלה חשבתי שזה כן, ואחרי מחשבה יותר מעמיקה, הגעתי למסקנה שזה כנראה לא מתאים לי. אבל אני כל הזמן מתלבטת, איך אני בעצם... יקרה מה שיקרה זה נכון, אבל אני צריך גם לקבל החלטות באיזושהי... בסדר. אז מה, בואי נראה איך מביאים את התודעה במצב של בלבול לבהירות, זה הכל, נכון? כן. אז זה מאפשר לראות שגם החקירה מביאה את התודעה לבהירות אפילו לגבי מה אני אמור או לא אמור לעשות. על בחיים הגשמיים, בסדר? אז בואי נראה מה לבטים שיש לך. בעצם ההתלבטות שלי האם באמת לסרב להצעת העבודה שקיבלתי. אוקיי, אז האם את אמורה לקחת את העבודה הזאת? כן, או לקחת או לסרב. אוקיי, אז למרות שכרגע, זה עוד שאלה שיש לי, כרגע התחושה שלי אני מוצאת עצמי שאני די סגורה על זה שאני הולכת לתת תשובה שלילית, שאני לא רוצה. למרות זאת להתחיל עם חקירה בשאלה חיובית, האם אני אמורה להתחיל לעבוד שם או ש... זה לא משנה, משני הכיוונים. תרשמי את המשפט הזה. א', כשיש איזה משהו, הדבר הראשון, תציפו משפטים. כן? קצרים. לא ממש ספר. משפט קצר, ואז ייתן אינדיקציה... אינדיקציה. אוקיי. צריך לשאול בסוף כל משפט לכתוב האם זאת האמת. מה זה אומר? כי אני רואה לפעמים אנשים עושים את זה ולא בסוף שואלים האם זאת האמת. טוב, אם כותבים אז... או לפחות אומרים את זה. בוא נראה עוד פעם מה... שני המשפטים שרשמתי, האם אני אמורה להתחיל לעבוד שם? כן. האם אני רוצה לסרב להצעת העבודה? כי זה עניין של רצון, סך הכל. אוקיי. ומה גורם לך בלבול? מה שגורם לי בלבול בעצם, אני יודעת שסך הכל זה לא מה שאני... אחרי מחשבה יותר מעמיקה זה לא בדיוק מה שאני מחפשת. אני יודעת שאחרי תקופה מאוד קצרה אני ארגיש שזה לא המקום בשבילי בגלל סיבות מסוימות, לא אכפת לי גם לפרט, אבל אני לא חושבת שיש צורך. זה לא משנה הסיפורים שאתה יודע. העניין הוא שאם אני לאורך עוד כמה חודשים לא אמצא עבודה, אם אני לא אצטער, זו השאלה היותר בעצם משמעותית. אז תרשמי, אם אני לא אמצא עבודה בעתיד שלא קיים, אז אני אולי אצטער. אם דן רוצה להצטרף אלינו, פשוט אפשר לעצור את הכל ואז היא יכולה לברך שבאנו. אז... זה בעצם השאלה האמיתית. כן, רק עוד לפני זה יש בלבול, זה... את לא יודעת מה להחליט, נכון? ויש לך רעיון שאת אמורה אולי לדעת מה להחליט. הרעיון נובע מזה שהם רוצים תשובה, ואני כאילו התחייבתי, מן הראוי שאני אעשה את זה. זה אומר שאת אמורה לדעת מה להחליט, לא? נכון. אז תרשמי את הרעיון הזה. כי הרעיון הזה הוא זה שבעצם מלחיץ אותך הכי. כי הם אמרו, תני לי דדליין, זה הדדליין, ואת אמורה לתת תשובה, רק כל עוד את לא יודעת מה את אמורה, מה התשובה, זה מלחיץ אותך, לא? זה הדבר הראשוני שמלחיץ, נראה לי. כן. נכון? כן. כי ברגע שנתת זה עוד לכאן או לכאן, נכון, זה ה...
אוקיי, אז עכשיו גילינו את מה גורם ללחץ פה. כן? אז כל המחשבות, איזה מחשבה את רוצה להכיל? אני אמורה לדעת מה להחליט. אוקיי, יופי. האם זאת האמת? תלכי אם כן או לא. התחושה שלי שכן. יופי, תאתגרו את הדרך של החקירה. אל תנסו לבוא, לחקור ולהגיד, לא, אני אמורה להגיד שלא. אם זה מרגיש כן, אז תישארו איתי. זה מרגיש לי כן, זה מה שאמרתי, מרגיש לי שכן, מעולה. שאני צריכה לדעת מה להחליט. האם את יכולה לדעת בוודאות שאת צריכה לדעת מה להחליט? ומה קורה במציאות? את יודעת מה להחליט? לא. לא לגמרי, כי כן יש לי כיוון, אבל לא. לא, לא, לא שלמה עם זה, לא לכאן ולא לכאן. אוקיי. אז איך את מגיבה כשאת מאמינה למחשבה שאת אמורה לדעת מה להחליט, ועדיין את לא? אני מבולבלת, אני מחשבות סביב זה, מוציאה המון אנרגיה סביב המחשבות סביב זה. אני לא יכולה להגיד שאני עצובה או כועסת או כי זה לא... אין פה... זה מעסיק את התודעה, היא נהיית אקטיבית. זה... אני קורא לזה נוסעים בפריילוף, באופניים, רק לא זזים לשום מקום, רק מוציאים אנרגיה. שבדיוק משהו בסגנון. גם לא יורדים מזה במשקל, אבל זו הבעיה, לפחות הם יורדים מזה במשקל. אוקיי. אז בואי נחזור למשפט. אני אמורה לדעת מה להחליט. איך את מתייחסת לעצמך כשאת מאמינה למחשבה הזאת ועדיין את לא יודעת מה להחליט? קצת בחוסר הערכה. את לא עקבית, את כל הזמן מתלבטת, כל הזמן יש לך חששות מדברים. צפים ועולים כל מיני דברים. אז את אוהבת את עצמך באותו רגע? זה חשוב לראות איך רעיון שאנחנו אפילו לא מזהים אותו גורם לנו להרגיש רע ולא לאהוב את עצמנו, ואנחנו לא מבינים מה לא בסדר בנו. מה שלא בסדר זה בעצם שיש איזה רעיון שאנחנו לא מזהים, שאנחנו מאמינים שהוא אמיתי, שהוא מפעיל אותנו באופן לא מודע. יופי, בואי נא תחזירי למשפט. אני אמורה לדעת מה להחליט. בעסק של מי את נמצאת כשאת חושבת את המחשבה הזאת? בעסק שלך, של, של, של העבודה או של המציאות? התחושה היא שזה בעסק שלי, כי אני זאת שאמורה, זה משהו שקשור בחיים שלי. אוקיי. אז... אם זה בעסק שלך וזה היה תלוי בך, היית כבר מחליטה, לא? ככה לא היית מתעסקת עם זה כל כך הרבה זמן. אם זה היה תלוי בך, כבר היית מחליטה, לא? אם זה היה תלוי בי, זה תלוי בי. אני לא... קשה לי לראות כן. את זה. רק... זה נראה שזה תלוי בך, רק איך זה שעד עכשיו לא החלטת? כי אם נתבונן על תהליך של החלטה, זה מופיע, זה מחשבה שמופיעה. Okay. השאלה אם את יכולה לגרום לה להופיע, או שהיא פשוט מופיעה. ואני אתן דוגמה לפני שאת עונה לתשובה. זיכרון זה אותו דבר. אני לא זוכר משהו, אני לא זוכר משהו, איך אני יכול לגרום לו לעלות? לא יכול. כשהמחשבה מופיעה, של אותו, אותו זיכרון, אני אומר, נזכרתי. אז רגע, אני עשיתי את זה, או המחשבה הופיעה? ובעצם זה זיכרון. דיברנו על נושא של הזדהות שאנחנו עדיין, לפחות אני, סליחה, לא הולכת ל... לפחות אני, זה עדיין אצלי מחובר. רק את יכולה לראות על הזיכרון? אני יכולה לראות. עכשיו, תראי, יש לך פה מתנה לראות, האם החלטה זה דבר שאת עושה, או פשוט
ההחלטה מופיעה, ויש בתוכך ידיעה, זה. זה זה. אני בוחרת את המחשבה הזאת. אחרי שהיא הופיעה. עד לפני שהיא מופיעה. אבל אז שוב, אחרי שתי דקות בערך, פתאום עולה לי מחשבה אחרת, ואז אני שואלת את עצמי, האם באמת המחשבה הזאת היא המחשבה? ההחלטה שלי היא ההחלטה הנכונה? בסדר. יש דיאלוג כל הזמן בין ה... כן, כי עדיין יש יותר מדי רעש פנימי. כבר יש בתוכך את ההחלטה. כי את יודעת אותה. רק מה, הפחדים מוציאים אותך מה... אני מספק. הפחד שאם בעתיד אני לא אצטער על זה. אז היא כבר הופיעה, ואת פשוט לא מקשיבה, אז עכשיו התודעה מזיזה אותך, מפחידה אותך לעתיד. בסדר, בואי נחזור חזרה לחקירה. בעסק של מעט כשאת חושבת את המחשבה? ההרגשה שלי. רק את בשליטה? מתי תפיע ההחלטה שתדעי שזאת היא? את שולטת בזה? בתחושת בטן שאני אמורה לשלוט בזה. לא אמורה. את שולטת? מה קורה במציאות? זה כאילו כבר החלטתי ואז חזרתי בי. רק את שולטת בזה? אפילו בלחזור בה. לא. שולטת איזה מחשבות מופיעות? לא. הן פשוט מופיעות, נכון? כן. והן נעלמות. אוקיי. אוקיי, תחשבי בעסק של מי את, כי אם היית בעסק שלך אולי היית לא חסרת אונים. ברגע שאני בעסק של מישהו אחר, או בעסק של המציאות, אני תמיד חווה חוסר אונים. אז איך בעצם מגיעים להחלטות? בוא נגיד ואני בעסק של המציאות. אני יכולה לראות את זה שאני בעסק של המציאות. זאת אומרת להיות בעסק של המציאות, סליחה, אני אפשר לשאול את השאלה. שהיא מנסה להיות זאת שמחליטה, ושההחלטה תקרה מתי שהיא חושבת שזה צריך לקרות, או מתי שהיא רוצה. וההחלטה מופיעה כשהיא מופיעה. היא מתגבשת בתוך עצמה כשהיא קורה. אי אפשר לזרז את זה ואי אפשר לעכב את זה, זה תמיד קורה מתי בדיוק שזה קורה. ואנחנו לא יודעים מתי זה קורה. לכולנו. אני לא יודע משהו, כן, לא, כן, לא. פתאום יש כן, וזהו. או כן, לא, כן, לא, כן, לא, לא. וזהו. אם יש לו באמת אחרי 5 דקות יש כן, אז המציאות תשתנה. לא, זה ההתנדנדות. המציאות זה מה ש... איזה החלטה שתגבש את עצמה ויהיה כן לשם, ואם זה התודעה תנוע. תיקח פעולות. בואי נחזור לחקירה. מה המשפט? אני אמורה לדעת מה להחליט. האם זאת האמת? עדיין ההרגשה היא שכן. בסדר, אין בעיה עם זה. האם המחשבה הזאת שאת אמורה לדעת מה להחליט מביאה לך שלווה או מתח? מתח. האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת שאת אמורה לדעת מה להחליט? ואל תנסי לוותר עליה, כמובן. הגיונית ברור לי שזה גורם לי מתח, אז שווה לי לוותר עליה. מצד שני, אבל אני מרגישה לא, אני מחויבת. אוקיי. שזה החזק יותר בעצם, הוא יותר דומיננטי אצלי כרגע בגוף, בתחושות. מחויבת למה? מחויבת להחליט ולנו את התשובה. מתי? היום, גג מחר, זאת אומרת, גם יש דדליין מסוים שאני צריכה לעמוד בו. אוקיי, אז הרעיון שאת מחויבת לתת תשובה, מביא לך שלווה או מתח בחיי? מתח. אז מי תהיה באותה סיטואציה, ואיך תתנהגי, ללא האמונה שאת מחויבת לתת תשובה, מתי שאת מדמיינת שאת צריכה? אני לא אספק מישהו שהוא יותר רגוע, פחות יעסיק אותי, פחות בזבז אנרגיה לנושא הזה. אז
אז ללא המחשבה הזאת שאת מחויבת לתת תשובה באותו רגע, איך תפעלי אחרת? אני המקום עבודה, אני מתקשר אלייך. דינג דינג, דינג דינג, שלום. יש לך תשובה לגבי העבודה? לא, עדיין לא החלטתי. אוקיי, טוב, תדעי שאנחנו אולי ניתן את זה למישהו אחר. תודה רבה, להתראות, פלינג. במקום הזה זה הרבה יותר חופש. זה להיות כנה, אותנטי עם עצמך, לא עם אף אחד אחר, עם עצמך. יש לי רעיון, אני מורה שתהיה לי החלטה, ואני מחויבת לזה. רק עדיין היא לא הופיעה, מה אני יכולה לעשות? דרך אגב, תוך כדי חקירה, עלה לי די חזק הנושא שלא. שזה לא מה שאני רוצה. כי כשאת מנקה, כבר את התשובה הייתה לך לפני שהתחלנו את החקירה. נכון, אני באתי ואמרתי שהנטייה שלי לסרב, אבל זה תוך כדי הרגשתי את זה... בהיר. כן. יותר. אז בואי תראי איתי את המשפט מההתחלה. האם אני אמורה לדעת? לא, אני אמורה את אותו משפט שלך. אני אמורה לדעת מה להחליט. בואי תעשי היפוך למשפט הזה. אני לא אמורה לדעת להחליט. מה להחליט? עד שאני יודעת, נכון? זה יותר אמיתי לך? אז אני לא אמורה לדעת מה להחליט עד שאני אחליט. זה יותר בהיר. אם תחיי את ההיפוך הזה, איך תחיי אחרת? תקריא את ההיפוך רק שנקשיב. אני לא אמורה לדעת מה להחליט עד שאני אחליט. אם תחיי את ההיפוך הזה, איך תחיי היום אחרת? איך אני אחיה היום אחרת? קשה לי אפילו להבין את המשמעות של המשפט הזה, האמת היא. אז בואי נסתכל עליו. אני לא אמורה לדעת מה להחליט, זה עוד איכשהו, אבל עד שאני אחליט, כאילו, אני מבינה שלמה שאתה בעצם שואף זה להגיד לי עד שזה יעלה מתוכי, אבל קשה לי, ההרגלים שלי זה להתעסק עם זה בשביל שאני אדע להחליט. בסדר. מה המשפט הזה אומר? מה זה אומר? בואי נסתכל. שאני לא אמורה להתעסק עם הנושא. זה לא המשפט הזה אומר. אני לא יודעת, אני בדיוק, זה מה שאני אומרת, שאני לא מצליחה להבין אותו. תקריא את המשפט. אני לא אמורה לדעת מה להחליט עד שאני אחליט. אפשר להגיד עד שזה יחליט את עצמו. זה עוד יותר מסבך את העניין. עד שזה מחליט. אם תחיי את ההיפוך הזה, את תהיי יותר בקבלה של עצמך? תהיי יותר רגועה? כן. תאפשרי להחלטה פשוט לצוף בפני עצמה? עדיין את תתעסקי עם זה, רק היא תצוף כשהיא תצוף? כן, אבל התחושת בטן היא שזה לא בסדר להתנהל ככה, כאילו שלא לתת לזה משקל. זה לא אמרנו, את לקחת את זה עוד פעם לא לתת. משקל כבר נתת לזה. כי את כבר נותנת לזה חשיבות, כי את מתעסקת עם זה. אז זה לא שאת לא נותנת לזה. זה רק שההחלטה מופיעה כשהיא מופיעה, ואז יש בתוכך את הידיעה לאיזה בחירה את בוחרת לגבי ההחלטה הזאת. זה הכל. את אמורה לדעת מה להחליט, האם זאת האמת. אני מנסה לחוות את זה, והתחושה היא שזה הרבה פחות חזק כן, אבל הוא עדיין יושב שם, הוא לא לגמרי רדום, כלומר הוא לא... אז מה החלטת לגבי העבודה? החלטתי שאני נותן תשובה שלילית, בעצם שאני לא אתחיל שם. אוקיי, מה עשית בשביל שההחלטה הזאת תקרה בתוכך? היא התגבשה לכאורה ממש בדקות האחרונות. מה קרה? מה את עשית בשביל זה?
שניסיתי, כשחקרתי את זה בעצם, זה פשוט עלה, זה צף, תוך כדי משפטים, זה פשוט, בין לבין, זה פשוט עלה. זה עלה, זה החוויה שלך. זה לא את עשית את זה, לא? זה צף? תקשיבי איך תיארת את זה. זה פשוט עלה בין... אני יודעת, אני יודעת. זה אני לא שיתפתי את זה, זה השיתוף שלך. קשה לי לא לתת למשקל של אני בתוך כל העסק הזה. רק המשקל של אני דורם לך הרבה סבל. נכון, ואני מבינה שזה עלה אפילו תוך כדי ש... נכון שסביב הנושא, אבל דיברתי על דברים אחרים, לא ספציפית על ה... אבל עדיין אני אומרת, אני החלטתי, זה משהו שקשה... בסדר. כל עוד את מדמיינת שאת החלטת, תישארי עם זה. רק תראי כמה לחץ זה נותן לך כשההחלטה עוד לא עלתה בעצמה. יהיה לך הרבה התבחבשות שם, שזה חלק מהתהליך של ההתבוננות ולשים לב. תודה.